הכוח התחיל תנועה על הציר, הכוח מתפנה החוצה, פנה החוצה. מעולה, תמשיכו, אנחנו מלווים אתכם. מי אנחנו עולים עכשיו על מסוק? עולים על מסוק ותסיימת את כל השומר. אוהבים אתכם. אתה פרננדו? אתה? לואיס. לואיס, אנחנו נלך ביחד. אם אתה צריך עזרה, לא נכון לדרך, תגיד לי. בנחת. ובוא תלך ראשון, אני איתך.